תגידו, למה רוב האנשים רוצים להצליח ורק 1-2% באמת מצליחים? האם הם חכמים יותר, עשירים יותר, נולדו עם מזל מיוחד? התשובה היא לא. הם פשוט חיים לפי נוסחה אחרת לגמרי. הרוב חיים בצורה של כשתהיה לי תוצאה אני אעשה, ואז אני אהיה שווה. הם אומרים, כשיהיה לי עסק אני אצליח, כשיהיה לי כסף אני אהיה מאושר. אבל זה שקר אחד גדול. כי מה קורה כשאין תוצאה? מה קורה כשהכסף יורד, כשהעסק נתקע? הערך העצמי שלהם מתרסק, וככה הם חיים ברכבת הרים אינסופית, למעלה, למטה, למעלה, למטה, עד שהם מתעייפים, נשחקים ומאבדים אמונה בעצמם. וכאן מגיע הסוד של ה-1%. ה-1% לא משחקים את המשחק הזה. הם קודם כל מחליטים מי אני. אני מצליח, אני ראוי, אני מסוגל, ואז מתוך הזהות הזאת הם פועלים, ומהפעולות מגיעות התוצאות. ולכן, גם כשהם נכשלים, הם לא נופלים, כי הם לא תולים את הערך העצמי שלהם בכסף, כסף או תוצאה. הם יודעים שהם שווים נקודה, וזה מה שמאפשר להם לקום, לנער אבק ולחזור מהר יותר ולנצח. השאלה האמיתית היא, איפה אתם במשוואה הזאת? חיים כמו הרוב, מושפעים מהמציאות, שבויים בתוצאות, או כמו המצליחים, שקובעים מי אתם, ואז המציאות מסתדרת סביב האישיות שלכם. תזכרו, הצלחה האמיתית מתחילה ב"אני מי שאני", וכשתעשו זאת, זה כבר לא עניין של אם תצליחו, זה רק עניין של מתי.